שלום לך. האדם שהפנה אותך לכאן חשב שיש משהו חשוב שתשמע, כי אתה יכול להרוויח ממנו. אנחנו הולכים לדבר על חברה מיוחדת עם מוצרים מעולים, ועל הזדמנות ליצור הכנסה נוספת לך ולמשפחתך כל חודש. בעוד כשתי דקות תצטרך להגיע להחלטה. האם אתה רוצה לשמוע עוד על המוצרים? האם אתה רוצה לשמוע איך ליצור הכנסה נוספת? או לא מעניין אותי, תודה שהזמנתם ותודה שקשבת עליי. שלושת התשובות הן בסדר גמור. אז בואו נתחיל. אומרים העיקר הבריאות, בואו נדבר על בריאות. חברת FG Express היא חברה אמריקאית המייצרת מוצרים ייחודיים המבוססים על הפיטופלנקטון הימי, שזהו מזון על אשר לו איכויות בריאותיות רבות. המוצר הראשון הינו פאוור סטריפס. זאת מדבקה בעלת תועלות רבות, בעיקר להקלה על כאבים. אם אתה מכיר מישהו שכואב לו משהו, תספר לו למוצר, הוא יודע לך. המוצר השני נקרא סולר סטריפס. מוצר המחזק את המערכת החיסונית ולמעשה מחזק את כל הגוף. הוא מספק לגוף את הוויטמינים והמינרלים החסרים לו. המוצר השלישי נקרא ביוטי סטריפס. זאת ערכת הזנה וטיפוח ייחודית לעור הפנים, המקנה מראה מתוח ומוצק של העור. החברה ממשיכה לפתח מוצרים כל הזמן. אם אתה מעוניין לשמר ולשפר את הבריאות שלך, כבר עכשיו אתה יכול להפוך לצרכן עוד היום. למוצרים של FG Express יש את הכוח לאזן את הבריאות של הגוף שלך. תתנסה ותראה את השינוי. ועכשיו בואו נראה איך אתה יכול לעשות מזה כסף. FG Express היא חברה פועלת במודל של מחירה ישירה. הצרכן קונה את המוצרים ישירות מהחברה, והחברה שולחת לו אותם ישירות בדואר. התפקיד שלך, במידה ותבחר, הוא לספר לאנשים על המוצרים ועל ההזדמנות שהחברה מציעה כדי לייצר עוד הכנסה. החברה תתגמל אותך על כל אדם שיבצע רכישה בעקבות ההמלצה שלך. אתה יכול להתחיל להרוויח כסף באופן מיידי, והסכומים שתקבל יכולים להצטבר במהרה לסכום משמעותי. זהו, עכשיו תחליט. אם אתה מעוניין לשמוע עוד פרטים, חזור לאדם שהפנה אותך לסרטון. ותודה על הזמן שהקדשת.